הרב הירשמן, מתי זה יהיה שביס? מתי? בעזרת השם, מראש השונה, טוב שין עיני. עכשיו אנחנו עושים חצי שנה לפני... טוב שין עיני. בעזרת השם, בערב ראשונה... לפי מה שכתוב בגמורה, המשיח לא יגיע לפני שביס. או, אבל תראה מה שכתוב עוד רגע, תראה טוב. אני עכשיו במתח לקראת שביס. כן, אבל אתה לא רואה את המלחומץ שהיא. תחכה עוד רגע, תחכה עוד רגע, תחכה. אתם מתכננים לנו מלחמות עכשיו? הגימורה, לא אני, אני לא מתכנן שום דבר. אני אומר, אני קוירה גימורה. אוי, קוירה, קוירה, אני קוירה גימורה. נו, תקראו. תקראו. ומה ראו, לא עם הגאולה בשביס, למה גואל ישראל זה הברכה השביעית, מוגן אברום, חיה המייזים, אוקיי לה קודש, חוינן הדועז, אורוי צה בשובו, סלח לנו, נכון? אחר כך ראינו בניין. ראינו בניין וריב רבינו, גולינו גולושלי אומר על השחר, רואי ישראל. למה אומרים, אומר רובי מתואר שעשיתי להיגוי בשביס, בעזרת השם, לפי כוח קבוע בשביס. אני מאמין בביא עשר משך כל יום, לא? אתה צריך להאמין. אף על פי שסומר, אי פה זה החק אליי. להאמין שהוא יבוא, אתה צריך כל יום, לא קשור אחד לשני. צריך להאמין שעכשיו הוא יבוא. יכול. עוד תזה. שואל את הגמור, ונוחם אמר בשישיס קוילויס. מה קוילויס? מה קוילויס? בשביס מלחומויס. איזה קוילויס? איזה קוילויס? אני יודע איזה קוילויס. לא יודע מה זה קוילויס. מה? הוא אומר... קוילויס. הוא אומר שיהיו קולות שהמשיח הולך להגיע. או, באמת לא היום יש. חיים קייסקר אומר שהמשיח הולך להגיע. מה, אחרי הסרט של ה-600 אלף? של הבירקסה, בירקסה, שברו את הבירקסה, חמרו. לא. איך קוראו לברוך הזה אותי? חכם הרוזים. חכם הרוזים, שהרב אזרחי אמר, במצחו, איך קוראו לו? איך קוראו לו? נו. בשביס מלחומויס. במויס זה שביס בן דוד בו. עוד חצי שנה מלחמה? לא עכשיו יהיה מלחמה, שישיס קוילויס, כן, שביס מלחומויס. אתם רואים מה עוד חצי שנה? במויסו שביס בן דוד בו. נו. אז מתרץ את הגימורה, מלחום אינה מאזחלת דגאולו. המלחום אינה גם מאזחלת דגאולו. זה כמו לידה, שבהתחלה קשה, לפני הלידה קשה. אומר רעש, שבאף אגב די, טוב, זה עוד דבר. כך רעש הוא אומר.